Diese Schweiz. Da haben wir. Ja, das ist der Herr Mia. Vielleicht hat er ein Kacke. Radfeuersch. Radkilo. Fangen wir doch mal mit dem Lübschen. המסלול כאן עובר מעל איפה שיש שם ערים מושלגים. בגרמניה. כאלה? איזה גאיות. וואו. זאת שוויץ. אבל נראה יום יפה. לא יובד עם השמיים. כן. אבל למה הוא פס דרך פה? זה מה שאני אומר. יש פה עיר למטה, זה כנראה, ויש פה אגם. עיר למטה. אני רוצה עוד ילדים.
גם כשנותנים לי להחזיק את הילדים של אח שלי אחרי 5 דקות נמאסתי. אני חושב שתמיד החבילות האלה של החיים היו לי המון פיתוי ניסויים. וואו, תראי, תראי, זה יופי. אנחנו כנראה מעל אוסטריה. לא ייתכן משהו אחר. הערים האלה ממשיכים ממש עד לשם. אפשר לשאר המון השעות. אני רוצה לחשוב מעל... אני חושב שזה רק פה, אבל בעצם לא יודעת, אולי כן יש את הכפרים למטה באיזה הנקודות האלה, זה בתים? וואו. אני חושב שזה בתים של המטה? כן, נכון? כן. תראה, זה ממש הייתי בת הערים, למרות שהייתי גרה למעלה, אבל... לא, הייתי לא גרה למעלה. למעלה זה הכרח. אבל זה שום מקום לגור בו, כאילו אין פה כלום. זה כפרים מבודדים כאלה. האמת שזה יכול להיות גם פורמר יוגוסלביה, סלובניה. לא יודעת מה זה, אבל הכפר הזה מבודד בכל דבר, אין כלום מסביבו. אפילו לא עוד כפר. בואי נלך לעזור להם. לא, כבר נהיה לראות מה זה. וואו, ממש שלג. זה בטח לא שלג, זה בטח שירד, זה שלג שנשאר כל הקיץ. כן, שלג עד. את רואה את העננים שם שהם ממש בגובה הפסדות? Let's see if we can do it.